ביאת, קלות ראש ויראת שמיים מול שער המזרח. ונגיד דבר קטן שהרמח"ל אומר על השערים של המקדש, של הקדושה שלהם. הרמח"ל בעצם מסביר שהקדושה בבית המקדש היא תמיד נאספת בתוך מחיצות. בלי מחיצות הקדושה פשוט מתפזרת, כמו מים שנשפכים. ברגע שיש מחיצות, שיש חומות, שיש מבנה, שיש היכל, שיש עזרה, הקדושה נמצאת במקום מרוכז, היא תמציתית, היא חזקה מאוד. אבל כדי שהיא תוכל להגיע אלינו, צריך שער. השער נותן לנו אפשרות לקבל קצת מהקדושה הזאת בצורה מדודה, מבוססת, שלא נמות מזה, שלא נטבע בתוך השפע העצום של האור. ולכן השערים הם מאוד מאוד חשובים. ותכף אנחנו נלמד על לא יקל אדם ראשו כנגד שער המזרח, שהוא מכוון כנגד כל שקודשים. השער שאנחנו אמורים לראות פה, ממש על הקיר של העזרה, הוא השער שממנו שואבים את כל האור הישר מקודש הקודשים. מה שקנו שם ועצור בצורה מאוד מאוד תמציתית, יוצא ברמה שאנחנו יכולים לקבל לשער המזרח. אז כל מי שעומד כנגד שער המזרח חייב לא להיות אדיש לאור הגדול שיוצא משם. הוא לא יכול להקל את ראשו, הוא לא יכול לעשות שטויות מול מקום כזה קדוש. אז רבי אלישע מכובד, תסביר לנו על שער המזרח.